תחושה של שקט. מי שיכול במפגשים, לשים לב יותר ויותר. מתי התשומת לב? אצלו בשקט, והאוזניים ממשיכות להקשיב. מתי התשומת לב יוצאת החוצה? ממש לזאת נואנס. אפילו עכשיו, אם לא, אתם יכולים לשים לב, יש משהו שקט, או שיש מחשבה שאיבדתם את השקט. אז אם יש מספיק תשומת לב, תראו את הרעיון הזה, וכמו תפנו את תשומת הלב יותר פנימה, ברקע יש משהו שלא זז, נמצא. זה אומר לאפשר להתבסס בשקט הזה כל המפגש. ולא רק שיושבים בשקט, ויושבים עם עיניים סגורות, ועיניים פקוחות ולא זזים. אני מרגישה שזה יותר קל לי כשאין במה מאשר שרוצים להתקדם. אוקיי. זה משתנה. אז איפה שקל לתפוס את זה, לזהות את זה. זה כמו לרכב על זה, כי זה continuous, זה ממושך, זה רציף. ככל שאת נשארת עם הרצף של עצמך, פחות מחשבות, ההזדהות שעולה נראית ישר, וזה החוויה הזה שאת לא מושפעת, שום דבר לא נוגע בך. וחוץ מזה, זה הדבר היחידי שהוא באמת מרווה. ואז יותר ויותר ביום תתפסו את זה, תזהו את זה. מישהו רוצה לשתף את התרגול? מישהו מי שלא נחשף לתרגול, יכול.